אנחנו, אם נשתוק ולא מחל יורידו במחנה אחר ועוד במחנה אחר ועוד אנחנו צריכים למחאות לעשות רעש שזה יראו שאכפת לנו ובזה אנחנו נוסעים כאול שמיגלמן יעלה הלילה על מטוס בדרכו אל המקום בו ראה בפעם האחרונה את הוריו מחנה ההשמדה אושוויץ שבפולין מאז המלחמה לא דרכה רגלו שם אבל הלילה הוא נוסע בשליחות לזעוק את זעקת הניצולים על גניבת שלט הכניסה לאושוויץ בלאגר הזה נהרגו קרובים שלנו, גם לאבא שנהרג, שתי אחיות שם וזה זה מאוד מסמן לנו, זה איך אומרים, זה רגשי מאוד השלט הזה את מסע המחאה לפולין יזמה עמותת יד עזר לחבר ניצול שואה בעל ממון החליט לתרום את עלות הנסיעה לטובת המטרה זעקתם של מי שהיו שם שלא מסוגלים לשכוח את אותו שלט מצמרר בכניסה למחנה מה המשמעות היה שאנשים ראו את זה שהולכים לעבודה וישחררו אותנו, לך תדע במקום לשחרר אותנו, ישחררו אותנו מצד שני לשמיים זה איזשהו סמל, זה קלון שנשאר ממקומות האלה, הנוראים האלה, כן? כמו ששמעתי, אז מנסים שם פארקים כבר לשתול מסביב למסרפות לפי דעתי זה דבר נורא זה פה, בלונדיני, ג'ינג'י, ככה אני יצרתי שם. יוסף קינסטליק, ניצול אושוויץ, שומר בעדיקות כל מסמך והוכחה. עכשיו כשפיסת היסטוריה נעלמה מהמקום הנורא ההוא, חושש יוסף כי למחישי השואה תהיה סיבה נוספת להטיל ספק לגבי מה שהיה שם. זה צריך להישאר לתמיד, שמי שיבוא שם שיראה שפעם היה פה מחנה, ובמקום לעבוד, גמרו את האנשים שם. זה ניסיון לטשטש את הבעל הנוראי הנוראי הזה, כן. כי יש כבר הרבה, יש כבר שמנסים. היטלר שני יש כבר באיראן. זה היה לפני דור. זה לפני אנשים עוד חיים. וכבר מורידים שלטים, וכבר חלק מהדברים אינם נמצאים המקורים. והמכחישי שואה תמיד עד היום אומרים שבגטו הזה, המבנה הזה הוא לא המקורי. ובטח שהשלט הזה לא היה מקורי, הם שוב פעם הרגלו. בקור מקפיא במקום בו נפרדו מכל קרוביהם, יקיימו הניצולים הפגנה. יראו לעולם את הפנים מאחורי השלט המצמרר, ארבייט מאכט פריי, שאיש לא ישכח, גם אם השלט לא יחזור. אם יורידו שלט אחד, יורידו שלט במקומות אחרים, זה כאילו לא היה כלום. כל הסמלים נעלמים. וזה אסור שיהיה, אסור שיהיה, אסור שיהיה.